ערד תמיד הייתה שונה בנוף ההתיישבותי הארץ-ישראלי. לרגע נדמה שהשיר של אתניקס נכתב עליה. ישות מדברית קסומה, חריגה בנוף עם שאיפות גבוהות, לא דיירת פיתוח מקופחת, אלא עיר שוקקת בהתהוות תמידית שחולמת גבוה ורוצה לגעת בשמיים. לפני כן היה פה מדבר. בכניסה לעיר ראינו שלט כתוב, הגעתם לשום מקום, אז אשתי אמרה, זה המקום שאני רוצה לגור בו, במדבר, רחוק מכל דבר, ואז קיבלנו פה צריף של עמידר, לסחירות, וככה התגלגלנו לערד. לאורך כל שנותיה משכה לערד נפשות חופשיות שונות. אנשי הגות, רוח ותעשייה משלל קהילות שחלמו בגדול, כיצד להפוך את העיר שמחברת את ההתיישבויות של מדבר יהודה והנגב, כביכול פריפריה, לכדי מרכז תרבות ארצי מוביל. אולי נכון יותר להבין את ההיסטוריה הייחודית של ערד לאו דווקא כחלק בתולדות ההתיישבות, אלא גם כהיסטוריה עשירה רצופה מהמורות של יזמות. ערד כמותג בצבע שמיים כחול לבן, על רקע הררי זהוב. המוזיאון הזה נולד בשנת 2002 בגלל שערד הייתה מיוחדת במינה ואנחנו מאוד התגאינו ביישוב ורצינו שזה יישאר גם לדורות הבאים. לאורך שנותיה חוותה ערד שלל תעצומות סביב יוזמות שאפתניות שקמו בעיר, למרות שאלה לא תמיד נחלו הצלחה. פסטיבל ערד החל כהבטחה גדולה עד לאסון שפקד אותו ביולי 1995, מה שלא כל כך תרם לתדמית של העיר. מפעלים רבים נסגרו, תעשיית המלונאות נחלשה עם השנים, ואיתה התפוגגה הבטחה לדורות הבאים לתעסוקה בעיר. כיום עומד אזור התעשייה בערד כמעט שומם, ומאז הקורונה כמעט ואין תיירות. גם לא חסרים יזמים מפוקפקים שאומרים, אנחנו נבוא ונפריח את השממה, אבל בפועל לא השאירו שום חותם, פרט לחור בכיס לאותם תושבים שגייסו. ערד ראתה בשנותיה אין ספור ניסיונות למתג אותה מחדש. אבל פוטנציאל הקסום הגלום בה עדיין נותר בלתי ממומש. עד היום, כעת פוקדת אותה רוח חדשה, שמדליקה את להבת היצירה, חזון חדיש וחד, או כמו מילות השיר, הקדמה, האהבה. ועליו. הנה, זה יום ההתנחלות, רואים את בן גוריון, רואים את יגאל אלון. אולי הגיע הזמן להתחיל למזג את הרוח הישנה, הציונית של דוד בן גוריון, עם הרוח החדשה, הציונית של המאה ה-21. לקחת את ההווה וללכת ביחד אל העתיד. אומרים לי, לך תעבור לדיור מוגן. אמרתי, לא, יש לי פה דיור מוגן, יש לי אוויר טוב, יש לי עיר טובה, מקהלה טובה שאני משתתף בה. אם יתממשו כל התוכניות של היום, של בניות נוספות וכך הלאה, אז אנחנו מקווים שערד תתפתח. אני אופטימי, כן. כולנו כבר שמענו על עמק הסיליקון בקליפורניה, סיליקון ואלי. ומהי מדינת הסטארט-אפ שלנו? ועוד איך שיש לנו במה להתגאות. לא סתם יש מי שקוראים לרצפי ההייטק כאן, סיליקון ואלי. הוודיות המקומיות שלנו מסתרעות במרכז, מערב, צפון, ועוד מעט יגיעו עד למזרח ירושלים. ומה עם הדרום? ערד יועדה לחבר את רצף ההתיישבויות בין המדבריות, וקו התפר בוואדי. בואו נתקדם מהגדרות יבשות. המדבר אולי צחיח, אבל העם היהודי יודע. כשאין מים, מתפילים, מחדשים, בוראים. הארץ מזמן לא מתייבשת, היא רק מתחדשת. ופה אתם רואים תמונה של המשפחה שלי מהימים הראשונים. זה אני, אשתי ברכה, כל המשפחה נמצאת פה עם כל המשפחות של מקימי ערד. הגיע הזמן לרתום את המשאב המדברי להתחדשות רוחנית ציונית יהודית אמיתית. צפוף לכם במרכז? כאן בערד תוכלו להגשים את כל החלומות שלכם, מפיתוח הנדסי ועד לקריפטו ובינה מלאכותית. כאן ייבנה העתיד של ישראל. יחד. איתכם. בעזרת השם.